המתכון הבא שלנו זה סלקים מקורמלים עם בלסמי וסוכר, שאנחנו נכניס אותם לטבון, חלומי, שאנחנו נחתוך, ונתגן לנו על מחוות, גם נוכל לעשות את זה גם בגרילים ממש נואב. וזהו, מתכון כליל, ירקות, שמדבר על חומרי גלם. ושאני רואה את החלומי, אני נזכר ישר בסופיה. סופיה. אז בוא נתחיל עם החלומי. זה כאן. סלק אדום, כבר בישלתי אותו. מה שאנחנו עושים כרגע, אנחנו נצפה אותו בבלסמי וסוכר, ושנכניס אותו לטבון, כל הטעמים ייכנסו לתוך הסלק. אתה חושב שהסחורה בארץ היא יותר טובה מהסחורה בחו"ל? תמיד, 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 תמיד האיכות היא יותר טובה. ארץ זבת חלב ודבש, זה מה שנאמר. אז עכשיו אני מבין, בעקבות חומרי הגלם והתוכנית הזו בכלל, שאני מגיע לשדה ואני רואה שצריך לקצור, זו עבודת פרח. כן. אבל אני רואה שאם אתם, כל הדורות האלה כאן, עובדי אדמה, כנראה זה משתלם. זה משתלם... אני רואה בחיוך שלך, עזוב, אני רואה בחיוך שלך. זה משתלם לבריאות. אנחנו עושים את מה שאנחנו אוהבים, זה הכי חשוב. אוקיי, את הסלק, אני מניח כבר במחוות שלי. אתה רואה בצורה כזו. בלסמי, זה בעצם חומץ, אז זה חמוץ, אני צריך לאזן אותו. אז איך אני מאזן בלסמי? מוסיף לזה פשוט סוכר, פשוט מאוד. הסוכר הזה הולך להתקרמל. אני אוסיף קצת קורנית, אז... ואני אפורר ככה מעל. ואני מוסיף לזה קצת שמן זית. אני אוהב להשתמש בשמן זית, כשאני מטבל, אני משתמש בשמני זית חזקים. כאשר אני מכניס לטבון, מבשל, מתגן, אני מעדיף להשתמש בבלנד, שזה כמה שמני זית שמחזיקים טמפרטורה, שזה מגיע לטמפרטורות גבוהה, אתה לא מרגיש את המרירות בשמן זית. אז עכשיו ערבוב קל, ככה בצורה כזו. ישר. כן, ישר זה הולך לטבון. יש לנו את החלומי, שכבר אנחנו לוקחים אותה ככה עם הקרש, ונתגן אותה. יש לנו את זה, ורוקד שמחכה לנו כבר על שולחן העבודה. אז אתה תרים את זה. אני איתך. אני מרים את זה, ויאללה, לשמן זית. אבל איך החיתוך? חיתוך פצצה. אז דבר ראשון, נכניס את הסלקים לטבון. אוקיי. סלקים נכנסים לטבון. יפה. מה אנחנו עושים עם הגבינה? הגבינה צריך לטבל אותה, בוא נטבל אותה. אתה אחראי על השמן זית. אני אחרי... אתה יכול לבזוק שמן זית בנדיבות. אני מפזר, תערוב את פילדלפיה. ואני שופך ככה שמן זית ככה. כן, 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 תרגיש חופשי. לאחר שטיבלתי את החלומי בתערוב את פילדלפיה, שזו בעצם תערוב את הבלינים, שיש בה קצת מלח, אז אני לא צריך להפריז במלח. כן. אני החלטתי ככה ספונטנית להניח את זה ודאי, גבינה על הגריל. הגריל הזה כמובן מתאים לבשרים, אבל גם לבישול במחוות, סירים וסלייה. אני הנחתי את הגבינה על מחוות שהיא עם תחתית כפולה. ככה היא לא נשרפת במהירות. כשיש תחתית כפולה זה שומר על המזון וזה מחמם את כל המחוות בצורה אחידה. אוקיי, כאן אנחנו צריכים לשמור על הגבינה שלא תימס לנו יותר מדי. אנחנו רוצים שהיא תהיה רכה מבפנים. אוקיי. זה בכל זאת חלומי, אתה מתחיל לראות את הפריבות והפסים. זה כל כך נעים לאכול גבינה שהיא קריספית בחוץ ונימוכה מבפנים. כן. וכבר אני הולך להוציא את הסלקים. בני, מה המצב? אנחנו מצוין פה. תראה את הסלקים מבעבעים פה. הכל פה מוכן. איזה יופי. תיזהר לא לטעות, ידיד חמה. וואה. טוב זה. נהדר, יופי. אגוזי מלך. אני תמיד אוהב משהו קרנצ'י במנה. מעט שמן זית. אני אספר לך משהו. כן. עם אגוזים, שקדים, אני אוהב לקלוט אותם תמיד, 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 עם מלח. ומה שמעניין, שאם אתה מוסיף גם סוכר, זה מאוד מאוד טעים. נהיה פה קונטרסט של טעמים, וזה נהיה... זה מקרמל אותם, הסוכר? זה מקרמל, זה הופך להיות מאוד מאוד טעים. אני תמיד אוהב עם מלח וסוכר לקלוט כל סוגי האגוזים. אוקיי, אז את זה אני קולה. יש לנו כאן רוקט, אנחנו שופכים את הסלקים עם הרוטף שלהם, עם הבלסמי. אגוזי מלח, הם כלואים, אני אוהב אותם כלואים מעט, לא יותר מדי. אני שופך אותם ככה. חמימים על הסלט. אבל עשינו להם שתי אופציות לטיגון. אחד זה עליו.
אחד זה על הגריל, ואחד זה על המחבת. וגם אתה רואה את השינוי צבע. כן. כאן זה זהוב ויפה, פה זה חרוך. אבל יש כאלה שאוהבים את המאושן. ואם אתה רוצה גבינה מאושנת, זה רק על הגריל. כן. אתה יודע מה חסר לי? דבר קטן. זה לא כתוב במתכון, אני מאלתר. מיץ לימון. טיפה מיץ לימון על החלומי, בזרזופים כאלה, ואנחנו יכולים להתחיל לאכול? אנחנו... בוודאי. ערוץ האוכל